ביחידת הלימוד הנוכחית אנחנו לומדים על הזוחלים וראוי שקודם כל נכיר מי הם הזוחלים, בעיקר מי הם הזוחלים בני עמנו, שהם שריד לעבר מפואר מאוד של קבוצת זוחלים רחבה ששלטה על פני כדור הארץ. הזוחלים הם הקבוצה שהציגה את כל השינויים, כמעט את כל השינויים שאנחנו נראה בהמשך בבעלי חיים מפותחים יותר, בעופות וביונקים. ובכדי לשמוע עליהם נמצא עמנו, עמנו המומחה לזוחלים בישראל פרופסור שי מאירי מבית הספר לזואולוגיה באוניברסיטת תל אביב ומוזיאון הטבע על שם אה, שטיינהארט. ושי יספר לנו על הזוחלים. אז בוא שי ותתחיל לספר לנו קודם כל מי הם הזוחלים בעצם. אוקיי, okay, אז uh, הזכרת את העבר המפואר, אני אספר על ההווה המפואר אה, לא פחות. זוחלים זה קבוצה גדולה מאוד, אולי הגדולה במחלקות... בעלי החוליות של, של היבשה. יש מוכרים היום כ 11 אלף מינים של זוחלים שמצויים בכל היבשות. זה פי שניים מיונקים. זה כמעט פי שניים מיונקים. בזמן שכשאתה לימדת אותי בתור סטודנט בשנה ב', עוד אמרת ובצדק שיש מוכרים יותר יונקים מזוחלים, אבל קצב התיאור של מיני זוחלים חדשים בשנים האחרונות הוא מאוד מאוד גבוה. זוחלים, יש מחולקים לארבע קבוצות תקריות. Okay. קבוצה אחת קטנה מאוד היא של התנינים. בסך הכל יש כ-24 מינים אה, ברחבי העולם, באזורים טרופיים. קבוצה מאוד שמרנית מבחינת האקולוגיה שלה, מבחינת הצורה שלה. אה, בגדול כל אחד יודע מה זה תנין. עוד קבוצה שכולם יודעים מה היא קצת יותר מגוונת היא קבוצת עצבים. עם כ-350 מינים אה, ברחבי העולם, גם אה, צבי יבשה, כמו שכולנו מכירים וחושבים כשאנחנו חושבים על צב, אה, גם צבי ים, אה, אולי הפופולריים ביותר מבין הזוחלים, אה, שבסך הכל יש שבעה מינים, אבל יש להם תפוצה מאוד רחבה באוקיינוסים חמים, חלקים חמים של האוקיינוסים בכל העולם, אה, ובעיקר צבי ביצה ונהר, צבים של מים מתוקים, אה, בסך הכל יש כ-350 מינים של צבים. יש מין אחד שנראה כמו לטאה ומתנהג קצת מוזר שנקרא ספנדון, שחי בניו זילנד. אנחנו כבר לא מדברים על עצבים עכשיו, אנחנו מדברים על קבוצה כן, אחרת. כן, קבוצה אחרת לגמרי, שקרובה לנחשים והלטאות, אבל חיצונית להם. שוב, מין אחד בניו זילנד, אחד מהמינים היחידים של זוחלים, שאנחנו יכולים להגיד בפירוש שהוא חובב קור. קבוצה שהייתה נפוצה יותר בתקופת הדינוזאורים ועוד לפניה, והיום כאמור מין אחד שורד בקושי בכמה איים קטנים מסביב לאיים הגדולים של ניו זילנד. ולבסוף הגדולה בקבוצות הזו חליהן, קבוצת הקסקסאים עם למעלה מ-10,500 מינים ברחבי העולם, שכוללת את הלטאות והנחשים. כשבסך הכל מבחינה אבולוציונית אפשר לומר ש... גם נחשים עם לטאות, הם התפתחו uh, מקבוצה מסוימת של לטאות על ידי זה שהם איבדו את הגפיים, והם לא הלטאות היחידות uh, שעשו את זה. למשל, כאן uh, אצלנו כן יש מין, uh, מין מישראל, שנקרא קמתן החורש, שהוא לטאה לכל דבר ועניין. לטאה גדולה וחביבה מאוד. אז הוא, הוא נציג של עוד קבוצה. שלט האות שאיבדה את רגליה, קבוצת הקמתנים של העולם הישן. אתם רואים שאתם לא רואים במבט ראשון שום שריד לרגליים. אם מסתכלים מאוד מאוד מקרוב, אפשר לראות איזשהו משהו דמוי קשקש, יותר קטן אפילו מקשקש, שהוא השריד לרגליים. הוא הקמתן משום שיש פה הקמתן, את בגלל הפס הכמת הזה לרוחב ראשון. הקמת הזה, הזה לרוחב גופו. שמאפשר לו להרחיב כן, את גופו. כן. והוא רוצה להיות נחש והוא מצליח. להיות נחש, אבל הוא לא מסתיר לגמרי את, את מאפייניו הלטאיים, למשל פתחי האוזניים החיצוניים שאפשר לראות כאן בצד הראש, כן. שאין לנחשים. אבל זו לא הפעם היחידה שזה קורה בלטאות רק בחומתים, זה קרה עשרות פעמים ובקבוצות נוספות, אפילו בסממיות, יש משפחה אוסטרלית של סממיות שרוצות להיות נחשים. שאיבדו את הרגליים. שאיבדו את הרגליים, כן. אז יש כ-3,500 מינים או קצת יותר של נחשים בעולם, וקרוב ל-7,000 מינים של לטאות, אם תרצה, לטאות אחרות, לטאות מובהקות. כן, okay, אז יש לנו 11,000 מינים של זוחלים, ואיפה בעולם אפשר לראות אותם? אז זו שאלה שחקרנו עם קבוצה גדולה של מומחים מהארץ והעולם. אפשר לראות אותם כמעט בכל העולם, פרט למקומות מאוד קרים, לא נמצאים באנטרקטיקה, לא מגיעים לקווי רוחב גבוהים, כן, לחוג הארקטי, מעבר לחוג הארקטי יש לנו נחש אחד ולטאה אחת באסיה וטיפה אירופה שעוברת מעל חוג הארקטי וגם לא הרבה מעבר וצפונה מזה לא רואים אותם. מה שאתם רואים במפות האלה, הצבעים ה... קרים, כן, הכחולים, הם, הם אזורים שיש בהם מעט מאוד מינים של זוחלים. מקבוצות שונות, המפה הגדולה היא של הזוחלים כולם, המפה בצד ימין היא של צב, צבים, באמצע למטה זה של את האות ובצד שמאל למטה זה של נחשים. בגדול המגוון של זוחלים דומה לזה של בעלי חיים אחרים, כלומר, יש הכי הרבה מינים בדרך כלל באזורים טרופיים, אם זה הגן האמזונס, אם זה במערב אפריקה, אם זה בדרום מזרח אסיה. אבל להבדיל מקבוצות אחרות, כמו עופות, כמו יונקים, כמו דוכאים, אנחנו רואים הרבה פעמים עושר מינים גבוה באזורים יובשניים. כן, במדבריות לצורך העניין, uh, בלטאות זה מאוד מאוד ברור שיש להם מקום אחד בעולם שמעדיפים יותר מכל אזור אחר, וזו אוסטרליה, כמעט uh, כל היבשת, כולל המדבריות הצחיחים, uh, לטאות בכלל נפוצות באזורים כמו מדבר נמיב uh, במזרח התיכון uh, ומדבריות אחרים בעולם, לא בכולם, uh, נחשים יותר מוגבלים לאזורים טרופיים. או אם לא מוגבלים, לפחות יש להם איזשהו שיא של עושר מינים, בעיקר באזורים טרופיים כמו קבוצות אחרות. צבים, צבים אוהבים שנוח להם. צבים לא אוהבים שקר להם, לא אוהבים שחם להם, לא אוהבים שיבש להם, אין להם בעיה עם רטוב. אז צבים אה, מראים דגמים מעניינים. המגוון הגבוה ביותר של צבים נמצא בדרום-מזרח ארה״ב, עוד אה, hot spot באזור צפון-מזרח אה, הודו ובנגלדש. אה, קצת באגן האמזונס, אבל אתה לא מוצא אותם במדבריות קיצוניים, אולי במפתיע, אנחנו חושבים על צו כחיה של, שאוהבת יובש. אצלנו במדבריות יש. צעים. אז אצלנו במדבריות... הם לא קיצוניים כל לא כך. לא בדיוק. זאת אומרת, יש לנו שני צבי יבשה בישראל. יש הצו הזה, צו יבשה המצוי. שהוא בעל חיים של החבל הים תיכוני של ישראל, בואו נאמר, פחות או יותר מבאר שבע וצפונה. אז הוא אוהב סוגי קרקע מסוימים, כמו שהראה עכשיו מחקר שעשו באוניברסיטת חיפה, הוא לא אוהב שיפועים תלולים, אבל בגדול בחבל הים תיכוני של ישראל הוא נפוץ. יש צו נוסף, צו היבשה המדברי, שנמצא במדבר, אבל... לא בכל המדבר, הוא נמצא רק בחולות הנגב המערבי, okay. ולמעשה בנגב, כן, מרכז ודרום הנגב אין צבים. אין צבים. ובכלל, רוב הצבים בעולם, אולי במפתיע, הם צבי מים מתוקים. ואפשר לראות במפה שברוב הסהרה אין צבים, במדבריות של אוסטרליה אין צבים, ובחלקים צפוניים וקרים גם אין צבים. להבדיל, נחשים ולטאות, חיים שם באושר ובאושר, ושוב, עוד מקום שאנחנו מוצאים הרבה זוחלים יחסית זה באיים אה, ברחבי העולם. אה, זה בעלי חיים שקל להם יחסית להגיע לאיים בגלל הקצב המטבולי הנמוך שלהם, קצב חילוך החומרים הנמוך, שמאפשר להם להיסחף אה, בים אולי על איזושהי צמחייה. במשך הרבה מאוד זמן יש להם אור לא חדיר למים, אז קצב עיבוד המים הוא נמוך, הם לא צריכים אה, לאכול לעיתים אה, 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 תכופות, אנחנו נדבר על זה אני מניח עוד בהמשך. ואז הם מצליחים להגיע לאיים, גם איים מרוחקים באוקיינוס השקט ובמקומות אחרים, אלא אם כן קר מדי. הזוחלים הם בעצם הקבוצה שממנה התפתחו העופות מצד אחד והיונקים מצד אחד. האם יש דברים שמקשרים בין העופות והיונקים לזוחלים שמראים שאכן הם התפתחו מהם? כן, בהחלט. במונחים אבולוציוניים אנחנו נגיד שזוחלים הם קבוצה פרפילטית, כן? זו קבוצה שמתוכה, כמו שאמרת, יצא ענף אחד לכיוון היונקים, אולי מעמוק יותר בעץ האבולוציוני של הזוחלים יצא ענף נוסף אל העופות. ובהחלט אפשר לראות תכונות, שמשותפים, או תכונות שמשותפות סליחה, לכל שלוש הקבוצות הללו, או רק לשתיים מהם, בדרך כלל זה יהיה העופות והזוחלים. ודבר ראשון, רואים את זה, מה שמאפיין את כל הקבוצה הזו של עופות, יונקים וזוחלים, זו דרך ההתפתחות העוברית שלהם. בעצם העוברים שלהם אה, מתפתחים או ברחם בכל היונקים וב-20% בערך מהזוחלים, או בביצה בכל העופות, אה, ברוב הזוחלים ובשלושה ארבעה מינים של יונקים. אה, כאשר במקביל, או בעצם מחובר לעובר, מתפתחים קרומים, שנקראים קרומים חוץ-עובריים, eh, הידוע בהם הוא קרום השפיר, שהמטרה שלהם היא להגן על העובר, לשמור אותו בסביבה eh, אחידה יחסית, כן, במצב של הומואוסטזיס, eh, מגן עליו קצת ממכות, מלחצים, משינויי טמפרטורה, eh, מהתייבשות, מאפשר לו חילוף גזים. Uh, ומי שמתפתח ברחם, גם לעיתים חילוף uh, של uh, uh, חומרים ממהם, כן, חומרי מזון, מאפשר uh, להיפטר מחומרי פסולת. Uh, ולכן גם בכל הקבוצות האלה, העוברים, אולי פרט ליונקי uh, uh, כיס, העוברים גדולים יחסית, אוקיי? Okay? בזוחלים uh, ובעופות, ואגב, גם באותם שלושה-ארבעה מינים של יונקי ביב, uh, uh, עוברים מתפתחים בתוך ביצה עם קליפה אה, שמכילה אחוז מאוד גבוה של חלמון, שזה חומר התשמורת העיקרי, אה, חומר מאוד מאוד עשיר באנרגיה, אה, שממנו נבנה זה... את הרקמות העובריות, זה... ואז העובר ניזון מהן ומתפתח. ולכן הוא גדול קשור. אה, ולכן הוא גדול יחסית, בזמן שבקבוצות אחרות, אה, כמו דגים, כמו דוחאים, הרבה מאוד פעמים, ברוב המקרים אנחנו רואים אה, גם מספר רב יותר של צאצאים. והם גם קטנים, גם אבסולוטית וגם יחסית לגודל שלהם, יותר מאשר בקבוצה הזו של מה שאנחנו קוראים האמניוטים, בעלי השפיר. כן. אז אלה אולי הסימנים המאפיינים המשותפים לשלוש המחלקות האלה של בעלי חוליות. ההבדל הוא ש... עופות ויונקים מייצרים טמפרטורת גוף באמצעים מטאבוליים, כן? גם לך וגם לי יש עכשיו 37 מעלות, פחות או יותר, אה, בגוף, ואנחנו צריכים כסות גוף, אם זה נוצות בעופות או פרווה ביונקים, כדי לשמור על הטמפרטורה הזו, וזוחלים לא צריכים את זה. הם, אה, נדבר על זה בהמשך, אה, שומרים על חום גוף באמצעים אה, התנהגותיים. אנחנו רואים שבזוחלים יש לנו... גם כאלה שמטילים ביצים, שזה כמו עושים, וגם כאלה שמשריצים חיים, שבעצם אפשר לומר שזה דומה ליונקים, שיולדים וולדות חיים. כלומר, העובר יוצא מהם כאשר הוא כבר חי. אז אלה שתי צורות שמתקיימות, שתיהן יחד, במינים שונים של זוחלים. יש להם עוד פטנטים? הצורות האלה של הרבייה הן מאוד מגוונות בזוחלים, להבדיל מביונקים, שבקירוב ראשון כולם אה, מתפתחים ברחם. ועופות שכולם מתפתחים בביצים. וזוכלים שתי הצורות מתקיימות בכפיפה אחת, ולמעשה אנחנו גם רואים איזה שהן צורות מעבר, אה, שזה תמיד בכיוון אחד. המצב הראשוני באבולוציה, מה שאנחנו קוראים המצב הפרימיטיבי, אה, היה של הטלת ביצים בעצם. על הענף שבדרך אה, ליונקים, איפשהו התפתחה אה, הרבייה בדרך של מה שנקרא ויוויפריות, השרצה של ולדות חיים שמתפתחים ברחם וניזונים אה, ישירות דרך מחזור הדם שלהם. זוחלים רובם משמרים את המצב המוקדם, הפרימיטיבי, האוויפרי, ויפרי כן, הטלת ביצים. יש קבוצות שנשארו עם זה עד היום בלי וריאציה, אותן קבוצות שנמצאות קרוב יותר באמת לעופות. תנינים, כנראה גם דינוזאורים וקרוביהם. אבל בקשקסאים, בנחשים ובלטאות, אנחנו רואים הרבה מאוד מקרים של מעבר מהטלת ביצים להשרצת ולדות חיים. שוב, רק בקבוצה של החומתים, והנה יש לנו נציג אוסטרלי של הקבוצה הזו, אם אני אמצא אותו. או. החומת כחול הלשון. מרשים. מאוד הנה, מרשים. הוא מוציא את הלשון כל פעם, ואפשר לראות שהיא כחולה באמת. כן, הוא, הוא קרא את הלאה. הספר. אז הקבוצה הזו של חומתים כחולי לשון הם נפוצים באוסטרליה. אלה לטאות גדולות, מסיביות, עם רגליים מפותחות, לפחות יחסית לחומתים. דרגה סוציאלית שבדרך כלל לא רואים בזוחלים אחרים, כן? חיים בזוגות, לפעמים חיים בקבוצות משפחתיות קטנות. בחומתים בכלל אומרים שהמעבר מהטלת ביצים להשרצת ולדות חיים התרחש קרוב למאה פעמים. בלתי תלויות. זה בוא. קרה גם בהרבה מאוד קבוצות אחרות, גם של זוחלים, סליחה, גם של לטאות וגם ביטל. של נחשים. אתה אומר, התכו... התרחש, כלומר שהיו כאלה שהטילו ביצים ועברו, אבל לא הייתה חזרה גם כן. ברגע שעברו אז גמרנו. אז זהו, אה, ההנחה היא שברוב המכריע של המקרים המעבר הזה הוא חד-כיווני. חד-כיווני. אפשר מבחינה פיזיולוגית לפתח יחסית בקלות אה, השרצה, כן, לידה, אה, ממצב של התפלת ביצים, לחזור ולפתח קליפת ביצה, אפילו אם זה כדאי, זה כנראה כמעט בלתי אפשרי. יש מקרה אחד של חנקים בערב הסעודית, שכנראה זה קרה בהם, אולי עוד קבוצה של לטאות בדרום אמריקה, שזה קרה פעם או פעמיים, עוד לא לגמרי ברור. ההנחה היום היא שזה כמעט תסריט שהוא חד צדדי, ולהפך, ברגע שאתה עובר להשרצה של ולדות חיים, אתה שבוי של זה. ויכול להיות אפילו, שנדבר תכף על הגיאוגרפיה של זה, שזה יכול אותך, להביא אותך להכחדה אם אתה מסתגל למשל לחיים בפסגות הרים. Okay. <אח> <אח> אז כלומר, יש לנו את המצב הראשוני, יש לנו את הטלת הביצים מצד אחד, מצב המאוחר יותר של השרצת חיים, הולדת חיים. יש לזוכלים עוד פטנטים? זה לא בדיוק שיש להם עוד פטנטים, אלא המצבים האלה של מצד אחד הטלת ביצים, כמו שאנחנו רואים בעופות, מוטלת ביצה עם עובר בשלב התפתחותי יחסית מוקדם, שצריך אחר כך אה, לעבור התפתחות עוברית ממושכת יחסית בביצה, אחד, ומצד שני אה, לידה של אה, ולד בדרגה התפתחותית יחסית מאוחרת, כמו שרואים אצלנו, יונקי השילייה, אוקיי? שבעצם עובר את כל השלב העוברי שלו אה, בגוף האם, מי יותר ומי פחות, כן? אתה יודע את זה יותר טוב ממני מהמחקרים שלך במכרסמים, אבל אנחנו למשל, בני האדם, אה, יולדים תינוקות אה, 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 בשלב מוקדם. התפתחותי יחסית מוקדם. מוקדם. אה, קוצנים למשל, עכברים קטנים יולדים אותם בשלב מאוחר, או פרסטנים יולדים בשלב מאוחר, אבל התפתחות בגוף האם ולידה, אצל זוחלים בעצם אנחנו רואים את דרגות הביניים של התהליך הזה, החל מהטלת ביצים כמו בעופות. דרך הטלת ביצים שכבר נמצאות בשלב התפתחותי מאוחר יחסית, ואז ההתגרה שלהם, לא ההתגרה, סליחה, ההתפתחות שלהם מחוץ לגוף הנקבה, זוכלים בקרוב ראשון לא דוגרים, uh, התפתחות קצרה יחסית ובקיאה מהירה, דרך מצב שבו האם משאירה את הביצים, הביצים מתפתחות עם קליפה וכל מה שאנחנו חושבים עליו כעל ביצה, מתפתחות ב, בתוך גוף האם. ואז או שהיא מטילה אותם והן בוקעות מיד, או שהן בוקעות עוד בגופה ומיד יוצאים הצאצאים החוצה, אסטרטגיה שנקראת אובו-וויפריות. וגם באסטרטגיה של ההשרצה של ולדות חיים, יש כאלה שבעצם מתפתחים uh, בביצה, ומה שהם קיבלו בביצה, עם או בלי קליפה, זה מה שהם מקבלים, אוקיי? ואז ברגע שהם משלימים את ההתפתחות העוברית הם מושרצים. ויש כאלה שיש בהם אה, רחם אה, שיש אה, בו חילוף חומרים בין העובר המתפתח, דרך הרקמות החוץ-עובריות שלו, לבין הרקמות האימהיות. אה, ושוב, בכל מיני דרגות, עד הדרגה הכי אה, מפותחת של זה, שהיא דומה למה שאנחנו רואים אוקיי. ביונקי שלייה. אז רואים את כל הרצף בזוחלים, מה שלא רואים בקבוצות אחרות. וזה משתקף בזה שהוולדות שנולדים הן בדרגות התפתחות שונות. ככל שהם שוהים יותר זמן או מתפתחים יותר בבטן האם, כך הם נולדים בשלב התפתחותי מוקדם יותר, הם מאוחר יותר. <אז> בסך הכל זוחלים בקירוב ראשון כולם בוקעים או מושרצים בשלב התפתחותי מאוחר. מאוחר. <אז> כלומר, הם כולם... עצמאים יחסית. מרגע כן. הבקיאה או מרגע הלידה. ניזונים לבד, מסתובבים לבד, לבד. הם ניזונים הם... לבד, הם לא צריכים כמובן לבצע, יותר אה, מרגולציה, לא צריכים לשמור על אה, חום גופם, אה, הם עם עיניים פקוחות, הם מסוגלים לנוע, אה, כל מה ש... הם לא תלויים בהורים כן, בעצם. כן, כל בעצם. מה שלבת שלי לקח שנתיים לעשות, חוץ מעוד כמה קטעים שלא להיות תלויים בהורים. אה, אז אה, מהבחינה הזו כמעט אין טיפול הורי. אם יש טיפול הורי, לרוב הוא מצומצם לשמירה על ביצים ומעט מאוד אחרי הבקיעה. בתנינים, בתנינים יש קצת מזה, יש. פה ושם בחומתים, כמו הקבוצה הזו של החומת, כחול הלשון, אבל זה נדיר, נדיר מאוד. כמה עשרות מינים בכל העולם, לא יותר מזה. אם אנחנו כבר בנושא של הרביעייה, אז בואו נדבר על קביעת הזוויג. ביונקים אנחנו יודעים שהקביעה היא גנטית לחלוטין. יש את ה-X, יש את ה-Y, וזה מה שקובע. מה קורה בזוחלים? אז בזוחלים זה מעניין. בחלק גדול מהמינים, אולי ברוב המינים, זה לא נחקר בהמון, קביעת הזוויג היא גנטית כמו אצל עופות, שזה אותו פטנט כמו ביונקים, רק הפוך מבחינה כרומוזומלית למי יוצא זכר, מי יוצא נקבה, אבל בקבוצות מסוימות של לטאות, של צבים ושל תנינים, לא בנחשים, שאצלם בכל המינים שנבדק זה היה גנטי. גנטי. Uh, הביצה שמוטלת יכולה להתפתח או לזכר או לנקבה כתלות בתנאי הסביבה, ‫ספציפית בטמפרטורה. Okay. ושוב, יש uh, uh, הבדל בין קבוצות שונות. ‫זה אומר שלביצים יש מטען גנטי זהה? כן זאת אומרת, אתה יכול לקחת את אותה תתולה של... צבא, או של טעם מינים מסוימים, או של תנינה, okay? לקחת איזושהי טטולה, להפריד אותה, לשמור חלק בטמפרטורה קצת יותר נמוכה, חלק בטמפרטורה קצת יותר uh, חמה, מעבר של... לאיזשהו סף מסוים שהוא תלוי במין, וחצי מהם התפתחו, כן, אלה שבטמפרטורה אחת התפתחו לזביג אחד. ואלה שבטמפרטורה השנייה התפתחו לזוויג השני. שוב, האם זה לא תמיד שהזכרים מתפתחים בטמפרטורות נמוכות יותר ונקבות בגבוהות יותר, זאת אומרת, זה תלוי במין, mm -hmm. אבל בדרך כלל יש איזושהי טמפרטורת מעבר שבה יחסי הזוויגים יהיו בערך 50%-50%, מעל לזה זוויג אחד, מתחת לזה זוויג שני. שוב, מה שמציב אותם באיזשהו... אתגר כשאנחנו מדברים על התחממות גלובלית, שאז אם הטמפרטורה של הקן כן, בעקבות טמפרטורת הסביבה מאוד תשתנה, יכול להיות שלא ייוולדו בכלל זכרים, אה, או, או או חמור יותר, לא ייוולדו בכלל אה, נקבות. אה, מה שיכול, בטח בבעלי חיים ש... חיים זמן קצר, אה, להביא להכחדה של אוכלוסיות, אולי אפילו של מינים. אה, בעלי חיים ש... חיים זמן ארוך, צבה שיכולה לחזור להטיל במשך עשרות שנים, אז נכון, אולי הכל יהיה קצת יותר חם, אבל פה ושם היו הטמפרטורות הקרות, כן, תהיה שנה יחסית קרה, שאז יוולדו אה, אה, צאצאים מהזוויג החסר. אה, אבל בלטאה שלך יהיה שנתיים או שלוש, אם זה יקרה, אה, ויש לך ארבע, חמש שנים חמות ברצף, אה, המין יכול להיכחד. השרצת חיים וולדות חיים והטלת ביצים, ‫הן מתרחשות בכל מקום, או שיש מאפיינים מסוימים ש... שלפיהם זה קורה? זאת אומרת, באזורים טרופיים, באזורים אחרים. ‫אוקיי. Okay. אז uh, השאלה היא מעניינת, והתשובה עליה היא uh, גם מעניינת ‫ולא לא לגמרי פשוטה, אבל היא די ברורה. מה זה אומר? במפה כאן אפשר לראות את השכיחות היחסית, את הפרופורציה של מינים... Uh, משריצי ולדות חיים, ככל שהיא גבוהה יותר הצבע האדום יותר, לעומת מטילי ביצים, ככל שהיא גבוהה יותר הצבע הירוק יותר, במקרה הזה בכל מיני הנחשים, זו עבודה שעשתה סטודנטית שלי בשם ענת פלדמן. וזה עונה על שאלה שבעצם את השאלה נשאלה כבר לפני כמאה שנים, וגם התשובה הראשונית ניתנה לפני כמאה שנים, אבל היו תיאוריות מתחרות, ואני חושב שענת הצליחה להראות בצורה מאוד יפה. שהשרצה אה, מתפתחת בתנאים קרים, אוקיי? Okay? גם אה, בקווי רוחב גבוהים, אה, כן, לקראת הכתבים, אפשר לראות את הצבעים האדומים בדרום אוסטרליה, בדרום אה, אמריקה מצד אחד, ומצד שני בחלקים הקרים יותר של אסיה ואירופה, אה, שבחלקים הצפוניים ביותר נמצא רק אה, אה, נחש אחד, אה, צפר בשם ויפר אבירוס ולטאה אחת. נקראת ה-common lizard, זה אותו קביבי פרה, שהיא uh, משריצה חיים, גם הצפה. Uh, בכלל, השם צפה, ויפרה, בא מהלטינית של להשריץ uh, ולדות חיים. חיים. Uh, וגם בצפון אמריקה, uh, במקרה הזה, בחלק הצפוני ביותר שמגיעים אליו זוחלים, פחות או יותר גבול ארה״ב וקנדה, uh, אנחנו מוצאים כמעט רק מינים uh, משריצי ולדות uh, חיים. האם זה אומר שבעצם הוולדות מוגנים יותר? מטמפרטורת הסביבה הנמוכה יותר, כאשר הם בגופה של הנקבה, לעומת ביצים שנותנות לחסדי מזג האוויר ובאזור קר. נכון. התפחנות. חד משמעית כן. הנקבה, אם היא חשה שהתנאים מתקררים, אז היא יכולה פשוט לנוע ולעבור לתנאים של מיקרואקלים חם יותר, להתחפר יותר עמוק. להתחפר יותר עמוק זה לא כל כך... טוב לביצה, כן? אפשר לכאורה להטיל ביצה יותר עמוק ואז הטמפרטורה יותר יציבה, אבל אז אתה בבעיה של חילוף גזים. Uh, הנקבה יכולה לזוז. לעומת זאת, אם ה, uh, טמפרטורת הסביבה, טמפרטורת הקרקע שבה מוטלות הביצים, uh, יורדת מתחת לנקודה מסוימת, העובר מפסיק להתפתח ויכול גם למות. Uh, בטח אם זה יורד מתחת לנקודת הקיפאון. Uh, אז זה מצד אחד, ואנחנו רואים את זה לא רק בקווי רוחב גבוהים, כן, באזורים מאוד צפוניים ומאוד דרומיים על כדור הארץ, אלא גם בראשי הרים. למשל בישראל, בחבל הים התיכוני של ישראל, אחד מהנחשים הכי נפוצים, וללא ספק הנחש המסוכן בישראל, זה הצפה אה, הארץ-ישראלי, אה, והוא, למרות היותו בסוג צפה, הוא מטיל ביצים. ביצים. אם אנחנו נעלה בחרמון מעל לגובה של 1,500 מטר, זה בעצם ההר היחיד שיש בישראל <אח> שאפשר לעלות בו מעל 1,200 מטר, אנחנו נמצא מין אחר של צפה, זה צפה החרמון, בתמונה העליונה שם, שהוא, כיוון ששוב, החרמון הגבוה הוא קר ביותר, הוא מותאם לחיים בתנאים קרים יותר, והוא גם משריץ ולדות חיים. אבל מה? הזכרנו שההתפתחות הזו של השרצה, היא איזשהו קולדסק, איזשהו דרך ללא מוצא. זאת אומרת, מין שעבר באבולוציה ממצב של הטלת ויצים למצב של השרצה, הוא תקוע איתו. ומינים כאלה פה ושם בהחלט כן מצליחים להגר אחר כך ולעבור ואולי להתפתח אבולוציונית באזורים חמים יותר. כיוון שבאזורים חמים יותר יש יותר מינים באופן כללי, כמו שראינו בהתחלה, אם אתה רק סופר את מספר המינים המשריצים, אז המספר הכי גבוה הוא בהודו. ובברזיל, אבל מבחינת הפרופורציה הם הרבה יותר נדירים, כן, השכיחות היחסית כן, שלהם היא אבל... יותר נמוכה מאשר של מינים מטילי ביצים, וגם בארץ, שוב, יש לנו מין אחד של אכן שמטיל ביצים, ועל אותה דיונה יהיה מין אחר שמשריץ לבות אה... חיים בנגב המערבי, כן. כן. כן? אה, יש לנו חומת, כן, ישראל, באזורים הים-תיכוניים שלה, לא אזור קר אה, לכל הדעות. Uh, בטח לא בסוף יוני, uh, ויש לנו מינים של חומתים שהם משריצים uh, חיים, יש לנו חנק שהוא משריץ, uh, אז uh, הם תקועים עם זה, וזה, שוב, בעיקר כנראה זה יש סלקציה נגד ביצים באזורים קרים, יותר מאשר נגד השרצה באזורים חמים. חמים. Uh, העניין של הטמפרטורה וקביעת הזוויג, האם זה דבר שהוא כללי? האם כל... בעל חיים שתעלה את הטמפרטורה תוכל לשנות את המין לכיוון אחד, או שזה יכול להשתנות במינים שונים. האם גם תנינים, גם צבים, גם לטאות, תעלה את הטמפרטורה, יהפכו לנקבות או יהפכו לזכרים באופן חד-כיווני? לא. יש הרבה מגוון בזה גם בתוך הזוחלים. עד כמה שידוע לי, ואולי אני טועה, אני יכול לבדוק את זה אם צריך, בתנינים ובצבים בכל המינים שנבדקו, המנגנון הוא באמת אה, תלוי טמפרטורה, לא בטוח בזה. אה, בנחשים, המנגנון בכל המינים שנבדקו הוא גנטי, ובלטאות, יש ויש. יש אפילו מקרים שבהם יש קביעה גנטית, אבל בטמפרטורות אה, מסוימות יש איזשהו מנגנונים אפי-גנטיים אה, שאומרים, אוקיי, חשבת שאתה הולך להיות זכר, תהיה נקבה, או להפך, כן? אירועים אקלימיים קיצוניים יכולים אה, לשנות את, ה, את הייעוד שהגנים חשבו שהם מכתיבים. אוקיי, okay, בואו נעזוב את נושא הרביעייה ונעבור לנושא אחר. הזוחלים נחשבים לבעלי דם, דם קר. במילים אחרות, התמונה שיש לנו תמיד זה אנחנו רואים זוחל ששוכב בשמש ומתחמם, בכדי להגיע לטמפרטורת פעילות. האומנם דם קר, האומנם הם תלויים לחלוטין בטמפרטורת הסביבה? Okay, אוקיי, אז, אז התשובה היא בהחלט לא. הדם של זוחלים, ואני אה, לכדתי הרבה זוחלים וישר מדדתי להם את הטמפרטורה, אה, ואני יכול להעיד על זה, הוא לא קר, אוקיי? אה, אבל הוא משתנה כתלות בתנאי הסביבה, מה שלא אומר של... אה, לזוחל אין אה, שליטה על זה. מה זאת אומרת? אחד הראשונים שעשה ניסויים אה, במנגנונים האלה של ויסות חום וזוחלים, חוקר אמריקאי בשם ריי יואי, לקח מודל של נחש ושם מודלים כאלה, כן, שיש להם אותם תכונות הולכת חום של נחש אמיתי, באזורים שונים, בשטח פתוח, מתחת לסלע גדול, מתחת לסלע בינוני, מתחת לסלע קטן. ובדק מה קורה להם במהלך היום. מין מסוים של נחש מדרום ערב ארה״ב שהוא יודע שטמפרטורות מעל ערך מסוים הן קריטיות, זאת אומרת הוא לא יכול לחיות בהן, ימות מהן. ואז הוא תיעד את הטמפרטורה של המודלים האלה. לגבי המודלים ביום קיץ מסוים, כן, שהיו מחוץ למחסה בכלל, הוא אמר, אני רואה את העלייה של הטמפרטורה, אם זה היה נחש אמיתי, הוא היה מת, מת בשעה 11 בבוקר, ונשאר מת עד לפחות 6 בערב. אוקיי, okay, נחשים אמיתיים לא עושים את זה. אז זאת אומרת שהם לא עוקבים באופן פסיבי אחרי הטמפרטורה, לפחות במינים פעילי יום, במקרים מסוימים גם מינים פעילי לילה, תכף ניגע בזה. החיות האלה, אנחנו רואים אותן בדרך כלל לפני ש... תחילת הפעילות. יוצאים ומתחממים בשמש, כן, כשהטמפרטורה החיצונית עוד נמוכה ממה שהם רוצים, מה שאנחנו קוראים מתחרדנים. למה מתחרדנים? כי זה מה שחרדונים עושים, עושים, אוקיי? Okay? וחרדונים אוהבים שממש חם להם, אוקיי? Okay? אז הם יכולים להישאר ולצבור ככה uh, קרני שמש עד שטמפרטורת הגוף שלהם תגיע לטמפרטורה שאותך ואותי תשלח ישר לבית חולים, אוקיי? Okay? Uh, אני זוכר שמדדנו... Uh, אפילו לא חרדון, אלא טמפרטורה של חבית שישב עליה חרדון באמצע היום באילת, בקיץ. הלכנו, שמנו אה, מדחום על החבית, אחרי שהחרדון נכנס למכילה, וזה היה 48 מעלות. ועד שהגענו לשם, הוא ישב על זה ואמר, אה, אלה החיים, טוב לי עכשיו. אה, אם חם מדי, ושוב, לכל מין יש גם את הטמפרטורה המינימלית שמתחתיה הוא לא יהיה פעיל. אה, וגם הטמפרטורה המקסימלית שמעליה אה, שוב הוא עשוי למות, או לפחות לפתח אה, תסמינים שיובילו למוות, אה, בטח לא יאפשרו פעילות תקינה. אה, אז אם חם לו לא מדי, הוא יעבור לאיזשהו אה, אה, בית גידול או סביבה שהיא קרירה יותר, ילך לצל, ילך מתחת לסלע הגדול, או משהו כזה. אם קר לו לא מדי, הוא ישוב ויתחרדן. כן, מה שאתה אומר זה ש... יש להם, הם יכולים לשמור על טמפרטורת גופם על ידי התנהגות. לצאת נכון. לצאת אל השמש, להיכנס אל המחילה וכולי, אבל בעצם במה שאתה אומר מובלע דבר נוסף, שיש להם גם כן תכונות אחרות, תכונות פיזיולוגיות שמאפשרות להם, כמו החרדון שישב על החבית, לשמור על טמפרטורת הגוף שלהם בטווח שלא נכון. פוגע בהם. נכון. והטווח הזה, דבר ראשון, הוא רחב. אוקיי? Okay? מהטמפרטורה הקריטית המינימלית, בדרך כלל, כל המגוון של פעילויות, חילוף חומרים, אה, מהירות ריצה, בודקים את זה הרבה באופן אה, ניסויי אה, בלטאות, כן? ילכו אה, ויעלו עם הטמפרטורה עד שהיא מגיעה לאיזושהי נקודה ואז היא מתחילה לרדת באופן אה, חריף כשאתה ממשיך ומחמם את הטמפרטורה עד למוות אה, לצורך העניין, כן? אם אתה לא מפסיק את הניסוי מתי שאתי להפסיק אותו. <אז> אבל הטווח הזה הוא רחב. זאת אומרת, בקלות אתה יכול לראות לטעות אה, אה, מאותו מין, באותו בית גידול, בשעות שונות של היום, או בימים שונים בשנה, בהבדל טמפרטורת גוף של עשר מעלות זו מזו. בזמן שאצלנו, זמן שאצלנו ובח... אין דבר כזה, כן? אני, עולה לי הטמפרטורה לשלושים ושבע וחצי, כשהייתי חייל הייתי רץ לבקש לג... גימלים. כן. זה בסך הכל פחות ממעלה מטמפרטורת הגוף הנורמלית שלי, כן? ירידה של, של פחות ממעלה גם כן תגרום לבעיות מאוד קשות אצל זוחלים. אין את זה. הם בדרך כלל עם טווח טמפרטורה אפשרי יחסית רחב, ושוב, הם לא קרי דם. הטמפרטורה הממוצעת על פני למעלה מ-800 מינים של לטאות שבחנו את הדבר הזה הייתה של 32 מעלות, עם מקסימום, כן, ערכים ממוצעים של המינים שאוהבים הכי חם, מעל 40 מעלות. Okay? זה משתנה קצת בין פעילי יום ופעילי לילה. או, אנחנו רוב, כשאנחנו חושבים על לטאות, אנחנו יודעים שהלטאות שוכבות בשמש, וזאת תמונה רגילה. מצד שני, כשאנחנו מדברים על נחשים, מרבית הנחשים פעילים בלילה, ואנחנו לא רואים אותם שוכבים בשמש. אנחנו יודעים שהם יוצאים בקיץ ובחורף הם בתרדמה. איך נחש שומר על טמפרטורה זה דמוף? נכון מאוד. דבר ראשון, גם בלטאות, משהו כמו 20-25% מהמינים. הם פעילי לילה, הסממיות הן הידועות ביותר, אבל, אבל הן לא היחידות שעושות את זה, הן גם הידועות ביותר וגם זה באמת הקבוצה ש, שפעילות לילה היא הכי נפוצה בה. נחשים, כמו שאמרת, 60-70 אחוז מהמינים גם כן פעילים בלילה. מה שאנחנו יכולים לראות בגרפים כאן, בגרף השמאלי אנחנו רואים טמפרטורות פעילות של סממית, מין ישראלי שנקרא ישימונית מצויה. כשמו כן, הוא חובב ישימון, כן? הוא נמצא במדבר בישראל, גם בנגב, גם במדבר יהודה וגם לאורך מישור החוף, לאורך חולות מישור החוף, הוא מצפין עד בערך עכו. כשמדדנו טמפרטורות של הסממיות האלה, הן מראות יחס מאוד מאוד ישר וקרוב לטמפרטורות הסביבה זאת אומרת, הן כמעט תמיד היו בערך... בשתי מעלות מעל טמפרטורת הסביבה, לא משנה מתי תפסנו אותם ואיפה, ומה הייתה טמפרטורת הסביבה, כן? זאת אומרת, השיפוע של הפונקציה שמתארת את טמפרטורת הגוף כ... כפונקציה של טמפרטורת הסביבה, היה פחות או יותר אחד, אוקיי? Okay? זאת אומרת, מספר המעלות בסביבה פלוס בערך שתיים, אוקיי? Okay? לעומת זאת, מין יומי, בצד ימין אפשר לראות אה, עוד מין של לטאה ישראלית, במקרה הזה שנונית החולות, אה, מין פעיל יום של אזורי חולות אה, בארץ. אפשר לראות שהשיפוע של הפונקציה הזו נמוך מאחד. כלומר, בטמפרטורת אוויר יחסית קרות, עד ערך של בערך 35 מעלות, הלטאה תמיד חמה יותר, כמעט תמיד חמה יותר מהסביבה, כאשר היא פעילה, אוקיי? Okay? ככל שהאוויר קר יותר, ההפרש יותר גבוה. הוא הולך ומצטמצם לעבר הערך הזה של 35-36 מעלות. בטמפרטורות אוויר חמות יותר, אתה רואה שהאלה טעות קרות יותר מהסביבה. מה זה אומר? הם עשו טרמורגולציה. Okay? כשהיום היה קר יחסית, הם הצליחו לחמם את עצמם בשמש, כן? ספגו קרינה ונכנסו לפעילות. בטמפרטורות יחסית קרות בשבילם, 25 מעלות, 28 מעלות, משהו כזה. כשהיום הלך והתחמם, הן יכולות להפסיק לדאוג. כשהיום ממש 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 חם, אז הם ייגשו למחילה או לצל שיח או משהו כזה, ויוכלו לשמור על הטמפרטורה נמוכה יותר. לסממית אין הפריבילגיה הזו. Okay? הדבר היחיד שסממיות יכולות לעשות כדי לחמם את עצמן, כן? כדי ש... שזוחלים פעילי לילה יכולים לעשות כדי לחמם את עצמם, פעילים? הוא אה, לרמות ו... להיות קרובים יותר לקרקע, או אפילו מחוץ למחסה, לקראת ערב. לקראת ערב. Okay. ואז הם מקבלים איזושהי אה, כמות חום מסוימת, מעלים את הטמפרטורה. בשעה yeah, הזו אה, גם הקרקע חמה ופולטת חום. נכון, וזה... ורואים הרבה נחשים לפעמים הולכים לכבישים בלילה, כי הכביש פולט חום, ובדרך כלל הם יהיו פעילים בשעות המוקדמות של הלילה, אבל לא בשעות המאוחרות, אז, אז קר יותר. שוב, כמובן, יהיה לילה חם במיוחד. ברור. מצוין. אולי, אולי הדבר האחרון לגבי הזוחלים, זה אנחנו יודעים שבעופות, בעודקים, בבעלי חיים אחרים, ישנם צמחונים וישנם טורפים שניזונים מן החי. מה קורה בזוחלים? אז בזוחלים זה, זה בגדול פחות מגוון. אה, הרוב המכריע של זוחלים ניזונים מן החי. אוקיי? Okay? כל הנחשים, למעלה משלושת 3700 מינים, כל התנינים, רוב הצבים ניזונים מהחי, זה אולי יפתיע חלק אה, אה, מהאנשים. כשאנחנו חושבים על צו, אנחנו חושבים על צו היבשה אה, המצוי של ישראל, על צו יבשה בכלל, כן, צו גלפגוס או משהו כזה, שהם צמחונים. צמחוני. רוב הצבים, כאמור, הם צבי מים מתוקים, ורובם ניזונים מן החי, גם רוב הלטאות אה, ניזונות מן החי. אכילת צמחים היא נדירה, אה, צריך קצת... להיזהר מה מגדירים כאכילת צמחים לעומת אכילה מן החי. כשאני מדבר על זוחלים אוכלי חי, כן, קרניבורים, <אח> ואני אומר שכ-80% מהזוחלים, זה מה שהם עושים, זה אומר שכמעט כל התזונה שלהם היא מהחי. אוקיי? <אח> זאת אומרת, אם הם אוכלים צמח, אז הם מבינים שהם עשו טעות. אוקיי? זה ב... היה יחד עם הטרף, אוי, מה זה הדבר הזה, נתנתי ביס, אה, לא בשבילי, אה, או בהזדמנויות מיוחדות, למעלה מ-90% מהתזונה, לפעמים 100% מהתזונה היא מהחי. אם זה בלטאות בדרך כלל אה, חרקים ופורקי רגליים אחרים, ככל שהלטאה גדולה יותר, אה, קצת יותר בעלי חוליות, <אח> ונחשים, נחש יאכל אה, מזון שהוא גדול יותר יחסית לגודל הגוף שלו מלטאה באותו גודל. אז רוב הנחשים אוכלים בעלי חוליות, אם זה זוחלים אחרים. יש נחשים שמתמחים בלטאות, יש נחשים שמתמחים בנחשים אחרים. אצלנו יש נחש קטן, נהדר, יפהפה, שנקרא מכרוזן, שאוהב לאכול נחשים עוד יותר קטנים ממנו. זה, כך הוא אוהב. נחשים קטנים, בדרך כלל, בכל זאת יאכלו פרוקי רגליים. למשל, אחת מהחיות הכי יפות בישראל זה המין הזה. שלוון הקווים. שלוון זה קבוצה של נחשים אה, מי, שנמצאת מדרום אה, מזרח אירופה ועד איראן פחות או יותר אה, ועד ישראל בדר בדרום. יש חמישה מינים בארץ. זהו שלוון הקווים כשמם? כן הם, הם שלווים. הם אה, בדרך כלל לא ינשכו, הם כמובן לא ארסיים, חיות עדינות ויפהפיות. אז שלוונים, כיוון שהם נחשים קטנים, בדרך כלל אוכלים פרוקי רגליים, שלבן הקווים ידוע כאוכל צרצרים, אוכל עקרבים, ונחשים יותר גדולים בדרך כלל יאכלו או זוחלים אחרים, או יונקים, או אופות או את כולם, כן? הרוב הם לא מאוד בררנים בתזונה שלהם. אם זה חי, אם זה בגודל המתאים, אני אוכל אותו. אנחנו אגב לא טרף לזוחלים בקירוב ראשון. שניים, שלושה מינים של תנינים וארבעה, חמישה מינים של נחשים יגידו שאני טועה, אבל על רקע של 11,000 מיני זוחלים. אז, אז אלה אוכלים אקסקלוסיבית מן החי. כל הנחשים, לא מוכר נחש צמחוני בעולם, אבל לא אותנו. בוא תחזור חמוד. לעומת זאת, בצבים ובחלק מהלטאות ולטאות. מתפתחת אכילה של מקורות צמחיים. ושוב, אני הגדרתי שרירותית, בסקר שערכתי, שאכילת קול זה מי שאוכל מלמעלה מ-10% ולמטה מ-50% ממזונו, מהצומח. ולפי ההגדרה די ליברלית הזו, בערך 15% מהמינים של לטאות הן אוכלות קול. אוקיי? Okay. זאת אומרת, הן ניזונות בעיקר uh, מפורקי רגליים, לפעמים איזה חולייתן קטן, והשאר מצמחים, ורק כחמישה אחוז מהלטאות ניזונות בעיקר מצמחים. שוב, כשאני קורא לזה צמחוני, מי שמגדיר את עצמו, כן, אדם שמגדיר את עצמו צמחוני או טברוני, לא יקבל את ההגדרה הזאת, כן? כי זה רק אומר שהם ניזונים בלמעלה מ-50% מהתזונה שלהם, מהצומח. יש uh, לפחות שני דברים שמעניינים בהקשר הזה מבחינת איפה חיים הצמחונים. הם חיים באיים, הרבה פעמים. זאת אומרת, השכיחות של uh, בעלי חיים שזוחלים צמחונים באיים, של אתאות צמחוניות באיים, היא כפולה מהשכיחות שלהם uh, ביבשות. וגם בדרך כלל uh, מדובר במינים גדולים. גדולים יחסית. Uh, ההנחה היא שכיוון שכמוך uh, וכמוני, Uh, גם זוחלים ובעלי חוליות אחרים לא יודעים לפרק את uh, דפנות התא של התאים, הם צריכים אגב. בשביל זה איזה שהם מיקרואורגניזמים שיעשו את זה בשבילם, וצריך איזשהו גודל מינימלי כדי לפתח את הכרס הרחבה, כן, שאנחנו רואים אפילו בחומק פה שהוא uh, uh, אוכל קול, או בחרדון צב uh, בישראל, או uh, משהו כזה, וזה קשה לעשות uh, בחיות <אז> uh, קטנות. Uh, גם הצמחונים ואוכלי הקול, לרוב, להבדיל מביונקים, הם לא ניזונים uh, בעיקר בעלים, נאמר, כמו שעושות uh, פרות ופרסטנים uh, אחרים, אלא הם ניזונים בחלקים יותר מזינים של הצמחים, לרוב uh, פירות, פרחים, פרחים. Uh, וצוף. Okay? ולכן גם, ושוב, הרבה באיים uh, משמשים כמאביקים. אם אני מסכם את uh, מה שלמדנו ממך, אז הזוחלים הם קבוצה מגוונת, קבוצה גדולה מאוד של uh, חולייתנים. ‫אחת הגדולות, למעשה רק הדגים יותר גדולים מהם במספר המינים שישנם. יש להם דרכי רבייה מגוונות, יותר מגוונות מאשר בעצם בקבוצות אחרות של בעלי חיים, הם מטילי ביצים, ‫הם משריצים חיים ועוד משהו שהוא באמצע ביניהם. יש להם קביעת זביג מאוד מעניינת, שחלק מהם זה יכול להיות תלוי טמפרטורה, חלק מהם זה גנטי. שילוב של שניהם. אנחנו רואים שהתפוצה שלהם משתנה, ויחד איתם משתנה גם כן אופן הרבייה, הטלת ביצים באזורים יותר חמים, השרצת חיים באזורים קרים יותר. אנחנו רואים שרובם אה, ניזונים מן החי, ואנחנו רואים בעצם שהתכונות, ה... יש להם כושר מסוים לווסת את טמפרטורת גופן, והם לא אה, רק בעלי דם קר שתלוי לחלוטין. בסביבה, ובעצם אנחנו רואים שכאן ישנו המצע שממנו התפתחו החולייתנים המפותחים יותר מתוך המגוון הרחב הזה. אז תודה רבה לך, פרופ' שי מאירי, על כך שלימדת אותנו על הזוחלים בני עמנו.